המון פעמים אני מוצא את עצמי חושב על מה אני הולך לעלות לערוץ יוטיוב הזה, ושמתי לב שבזמן האחרון, ברגע שיש לי רעיון וכבר יש לי את החומרים או את התסריט, או את מה שזה לא יהיה, אני דווקא אומר לעצמי בראש, וואלה, בוא אני אוותר על הסרטון הזה, בוא אני לא אסיים לעבוד על התסריט הספציפי הזה, בוא נראה מה יקרה. אני לא יכול לעשות סרטונים כל הזמן, ותכלס זה מתחיל להרגיש כמו מין סוג של עבודה. אני לא אמור להכריח את עצמי לעשות סרטונים בכוח, ותכלס זה די נכון. אני לא אמור באמת להכריח את עצמי לעשות סרטונים בכוח, רק בשביל קהל שהוא בסך הכל די קטן, אתם יודעים. 20 סאבים זה אומנם משהו די מאוד קטן, אבל זה גם משהו שאני השגתי בכוחות עצמי, וכל פעם שאני חושב על העובדה הזאת שאני צריך להשיג 20 סאבים בכוחות עצמי, ולא אני הכרחתי אף אחד להירשם, וליטרלי, יש אנשים שבאו בשביל לראות אותי מדבר, ולראות אותי עושה סרטונים, זה משהו שהוא, אני חייב להודות, די מרשים אותי כל פעם מחדש. עכשיו, איך זה בדיוק מתקשר לעובדה שכמות העלאות ירדה משמעותית בערוץ? קודם כל נתחיל מהעובדה שעכשיו אני נמצא במסגרת מסוימת שמאוד מקשה לעלות סרטונים, וגם מאוד מסיטה את הראש לי מחשוב על לעלות סרטונים, אז זה אחד. ודבר שני זה העובדה שגם יש לי את הזמן הפנוי לעשות סרטונים, אני בדרך כלל מבזבז את הזמן הזה בנסות לעשות אותו כמה שאפשר לדברים אחרים וסיכויי פנאי שיש לי, והוא כך להתחיל לעלות סרטון ליוטיוב, שזה די מצער, אבל זאת האמת. אז מה אני בתכלס בתור מישהו שיש לו כרגע ערוץ עם כמה צופים אדוקים וסרטונים שכבר חצו את הרף של 1,000 צפיות, אמור לעשות בדיוק? אחד זה אפשרות של לפרוש, שאני בכלל לא רוצה לעשות דבר כזה. האפשרות השנייה שלי היא להמשיך לעלות סרטונים, למרות הקשיים, ולנסות לעשות מה שאפשר. אז אני כרגע בוחר לעשות את מה שאפשר בשביל לעלות לכם סרטונים. אני יודע כמה זה חשוב לכם, לי ובכללי לתחושת המימוש העצמית שלי. עכשיו בוא נדבר קצת על דברים אחרים. אני באמת מצטער שאני חוזר לכם כל הזמן עם הקטע של המוטיבציה ולמה אני לא מעלה, ואני מקווה שזה לא מתיש כל כך, אבל אין כל כך מה לעשות, לפעמים צריכים להעלות את הנושא הזה. אז בכל מקרה, אני שם לב במיוחד עכשיו, אני צופה ספציפית בערוץ שנקרא בשם פבריקנט. מי שלא יודע, זה ערוץ של פודקאסט וזה עוד מעניינות, אני בעיקרון מאוד צריכים לצפות בו. אבל אני חושב שעכשיו עם כל מה שקורה סביבו, זה די מרתק לצפות באיך הדברים מתנהלים פה בקהילה. אז איך שהקהילה מתנהלת, לפחות איך שאני שם לב שהיא מתנהלת, זה ככה. יש כמה דגים גדולים בקהילה, אני בטוח שכבר שמעתם עליהם. בכל מקרה, לשם הדימוי, אחד מהדגים האלה נקרא רולן ג'י. שמתי לב שההתנהלות שלו בכל מה שנוגע לקהילה הישראלית ואיך אפשר לקדם אותה, לפעמים זה קצת גורם לי להיות מודאג בעובדה שהוא אחד הערוצים הבולטים בקהילה. עכשיו אין לי בעיה עם התוכן שלו, הוא עושה המון תוכן שכולל בתוכו אוכל ודברים כאלה, זה פחות מעניין אותי, אבל כן מעניין אותי ההתנהלות שלו עם דגים קטנים יותר בקהילה, נגיד כמו בשם פבריקנט או ערוצים אחרים קטנים. אני חושב שמה שמאפיין את רולן ג'י זה קודם כל האינטליגנציה שרואים שיש לו והיכולת שלו לדבר ולהביע דעות, וכמובן היושר שלו, אבל אני חושב שכמו המון אנשים אחרים בקהילה, הוא די מיואב שבקהילה הזאת. הוא די מרגיש כמו שועל זקן שהוא ראה הכל מהכל והוא מבין יותר מכולם על איך הקהילה הזאת אמורה להיות, ואין משהו רע בלהיות אחד כזה. אני חושב שאחד הדברים שלפחות שאני שם לב אליהם מהלייבים שאני צופה בהם שהוא עושה, זה שעם כל הכבוד לעובדה שהוא אחד מיוצרי התוכן הגדולים ביותר שיש פה בישראל, ועם כמה שהוא רוצה להיות כמו מיסטר ביסט לעשות תוכן מטורף, הוא לא מצליח לפחות אותי, ואני מאמין שיש עוד קהל כזה בקהילה, לעשות דבר מאוד בסיסי, וזה לבדר אותנו. ואני חושב שאחד הסיבות למה הוא לא מצליח לעשות לפחות את זה מבחינת התוכן שלו, זה העובדה שסרטונים שלו, עם כמה שהם מושקעים מבחינת עריכה, אפילו מבחינת הביצוע, הם לא ממלאים איזה בשביל שיחה זרה כאן ביוטיוב. עם כל הכבוד לעשות תוכן על אוכל ועל האתגרים, זה לא באמת מחדש לי משהו. יכול להיות שזה כן התוכן הכי טוב במשבצת של האוכל והאתגרים, אבל שוב פעם, זה לא משהו שלא ראינו מקודם ביוטיוב ישראל. אם אנחנו לוקחים לדוגמה ערוץ כמו הדרך הקלה נגיד, זה ערוץ שכן ממלא משבצת חסרה פה בארץ. כל מה שקשור להיסטוריה ופילוסופיה ומדיניות, זה נגיד דברים שאנחנו לא רואים פה בארץ, וזה משהו שהוא גם מרענן מאוד. וזאת גם סיבה שאני חושב למה הערוץ שלו נגיד פוצץ, זה לא רק כמובן הסיבה היחידה, יש גם עוד סיבות חוץ מזה. ואם אנחנו חוזרים שוב פעם על רולן ג'י, הוא לא מצליח לעשות משהו כל כך מקורי, ואני חושב שזאת הסיבה למה התוכן שלו פחות מצליח לאחרונה וגם פחות מעניין אנשים. בכל מה שנוגע להתנהלות של רולן מול הקהילה, אני חושב שהוא מפספס נקודה מאוד חשובה. הרצון שלו לקדם סרטונים וערוצים שהם טובים מדעתו זה דבר מבורך מאוד לפי דעתי, אבל זה עדיין נדמה שהיחס לו כלפי הקהילה יותר קטנה, סוג של נותר לו שינוי. הוא לא כל כך מתייחס לערוצים מאוד קטנים, ואני חושב שהוא יכול מאוד להיעזר בזה. הוא יכול לעזור לקהילה לגדול בכך שהוא ינצל את הצופים שלו ואת המשאבים שיש לו בשביל לגדל דור חדש ויותר איכותי של יוצרי תוכן, ולעזור להם בעצם להפוך את הקהילה למקום טוב יותר. אבל בינתיים כנראה שנמשיך לשמוע אותו מקטר בלייבים על כמה שהיא קהילה כאן לא מתקדמת לשום מקום, הוא כנראה היחיד שמוביל אותה, לא נראה שום שינוי. אז כן חברים, זה הסרטון, מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, תרשמו ותלחצו על הלייק. כל לייק מאוד תורם לי, ואני מקווה לראות אתכם עוד פעם בקרוב. נתראה.